ברוכים הבאים, כאן בני רוקח, מייסד ומנכ"ל משותף בחברת מילוקן. אני שמח להציג לך את הבית החדש שלך באינטרנט. תוכנית מילוקן מתאימה לכל בעל עסק שרוצה יותר לקוחות, לכל בעל אתר שרוצה יותר גולשים, לכל משווק או מרשת אינטרנט שרוצה את הכלים המתקדמים והטובים ביותר, לכל אדם שרוצה להתחיל וליצור הכנסה באינטרנט, גם אם אתה לא יודע למכור, שונא למכור או מפחד למכור. חברת מילוקן הינה חברת אינטרנט ושירותים בינלאומית שהוקמה מהונם הפרטי של מייסדיה ללא מקורות מימון חיצוניים. אסף לירן ובני רוקח הינם מייסדים ומנכ"לים משותפים, כשהם משלבים יחד ניסיון של מעל 20 שנה ביזמות עסקית באינטרנט ויזמות עסקית בכלל, ובעלי רקורד עשיר בתעשיית השיווק הרשתי. החברה החלה פעילותה באוקטובר 2012, כשתאריך ההשקה הבינלאומי הרשמי שלה הוא ינואר 2013. החזון של חברת מילוקן הוא להיות הבית שלך באינטרנט. היות והמשימה הראשית של החברה היא לספק ללקוחותיה את הסביבה, הכלים והמשאבים ליצירת הצלחה פיננסית יוצאת דופן באינטרנט. חברת מילוקן מספקת מגוון רחב של כלים, שירותים ופתרונות אינטרנט מתקדמים המסוגלים להפוך כל עסק או אדם באינטרנט להצלחה עסקית מסחררת. חשוב לציין כי כל המוצרים והשירותים פותחו על ידי החברה עצמה. חברת מילוקן תמשיך להוביל בחדשנות ובפתרונות הנמצאים בחזית הטכנולוגיה העולמית. למרות שהמוצרים והפתרונות הינם מדהימים כבר היום, הם מוצאים בגרסת הבטא שלהם עד למועד ההשקה הבינלאומי הרשמי של החברה בינואר 2013. הפתרון הראשון שלנו מאפשר להקים אתר או בלוג משלך במגוון עיצובים. ובנוסף, לשלב בו מודולים מתקדמים, לדוגמה, קטלוג מתווכי נדל"ן או חנות וירטואלית. לך השארנו רק משימה אחת, לשלב את התכנים שלך בדיוק כמו בעורך הוורד המוכר והפופולרי. מחיר השוק של אתר כזה נע בין $600 ל-$2,500. המחיר שלך במילוקן הוא הפתעה מאוד נעימה ולא רק של המוצר הזה. את האתר או החנות הווירטואלית שלך, כמו גם תכנים נוספים בנפח של עד 1 ג'יגה, תוכל לאחסן באמצעות פתרון האחסון המתקדם שלנו, המבוסס על מערכת ניהול הנפוצה בעולם מבית סיפאנל. מחיר השוק לפתרונות אחסון דומים נע בין $60 ל-$120 לשנה. מערכת דיוור הכרחית לכל עסק שרוצה יותר לקוחות באינטרנט. מערכת הדיוור מבית מילוקן, הכוללת ממשק ניהול מתקדם גם בשפה העברית, היא היחידה המציעה אחוזי פתיחת מיילים גבוהים במיוחד ואווירות דואר מצוינת. יתרונה בכך שהיא משתלבת בפשטות תפעול מופלאה עם פתרונות נוספים מבית מילוקן ללא צורך בידע טכני כלשהו. מחיר השוק למערכת דיוור נע בין $240 ל-$300 לשנה לרשימת תפוצה המונה עד 1,000 נמנים. במידה ויש לך יותר מדי לקוחות, אתה ממש לא צריך דף נחיתה משלך. דף נחיתה הוא הכלי החזק והמבוקש ביותר לכל מי שמשווק מוצר או שירות באינטרנט. מהיום אתה יכול להקים דף נחיתה משלך בדקות ספורות על ידי גרירה והצבה של האלמנטים הרצויים לך בדף ובאינטגרציה ידידותית למערכת הדיוור מבית מילוקן. מחיר השוק למערכת דפי נחיתה נע בין $150 ל-$300 לשנה. אומרים שתמונה שווה 1,000 מילים, אז כמה לדעתך שווה סרטון וידאו? שירות הוידאו מבית מילוקן מאפשר לשלוח מסר וידאו שיותיר רושם מקצועי רב אצל הלקוח שלך וכולל גישה לדוחות פתיחה וצפייה של הסרטון. הצילום מתבצע בקלות דרך מצלמת המחשב שלך או הסמארטפון שלך ומשולב בתבנית עיצוב מרהיבה שתבחר. מחיר השוק לשירות נע בין $300 ל-$600 לשנה. שירות מחייב הוידאו מבית מילוקן מאפשר לך להפוך את הידע והמומחיות שלך לכסף. יוצרים סרטון וידאו בו משלבים טיפים ומידע בעל ערך חינם, קובעים את הזמן בסרטון בו נרצה שהלקוח ישלם לנו בגין המשך הצפייה ונהנים מתזרים הכנסה פסיבי בגין כל צפייה בסרטון, גם כשאנחנו ישנים. מנגנון חלוקת הרווחים שלנו מאפשר הפצה ויראלית של הסרטון ברשת באמצעות חברי מילוקן, כשהוא מוגן מפני אפשרויות של העתקה או הורדה בלתי חוקית. היות ואנו חלוצים,
טרם נקבע מחיר שוק למוצר עוצמתי שכזה. שירות מפנה הווידאו יוצר לך תנועה ויראלית בחינם לאתר או דף הנחיתה שלך. מפיצים ברשת החברתית כל סרטון יוטיוב שרק תבחר, ובסיומו הצופה מועבר אוטומטית לכתובת האתר או דף הנחיתה שהגדרת בשירות. השירות מאפשר לך בנוסף ליצור הכנסה פסיבית מפרסומות. המוצר הייחודי מלהיב במיוחד וטרם נקבע לו מחיר בשוק. כמה פעמים רצית לצ'וטט עם הלקוח שלך ולפתע הבנת שאין לו סקייפ, מסנג'ר או ג'ימל? עם שירות הוידאו צ'אט שלנו תוכל להעניק שירות לקוחות, לשוחח עם חבר או להעביר מסרים ועדכונים לצוות שלך ללא צורך בהתקנת תוכנה או הרשמה מצידם. בעידן ה-QR מושכים בקלי קלות לקוחות נוספים לאתרים שלך. מחולל ה-QR שלנו יוצר עבורך קוד שסריקה שלו באמצעות הסמארטפון שלך מפנה אותו ישירות לאתר, דף הנחיתה או כל כתובת אינטרנט אחרת שתבחר ולא רק. בעל מסעדה למשל יכול להציב בתפריט שלו את קוד ה-QR ולאפשר ללקוחותיו להתחבר לרשת הווי-פיי במסעדה באמצעות סריקת הקוד. מחולל ה-QR מציב אותך בחזית הטכנולוגית וממתג אותך כמקצוען מול לקוחותיך. היות והמטרה שלנו היא לספק לך מעבר לכלים גם סביבה שתאפשר לך לצמוח ולהתפתח באינטרנט, ריכזנו עבורך מאגר עשיר של מדריכים ותוכנות לשיווק ופרסום באינטרנט. זהו בונוס שאנו שמחים להעניק לך ושוויו בשוק הוא $1,000 לפחות. הפתרונות הבאים בחבילה שלנו מיועדים לעוסקים בשיווק באינטרנט או שיווק רשתי באינטרנט. בעידן בו מחירי הנדל"ן, הדלק, החשמל והמיסים עולים ועולים, דבר אחד נשאר קבוע, ההכנסה שלך. אנחנו במילוקן מאמינים שכל אחד יכול ליצור לעצמו הכנסה יציבה באינטרנט לאחר תכנון, גידור וערכות נכונה. יותר ויותר אנשים מבינים שהדרך היחידה לעשות זאת היא במודל של ריבוי מקורות הכנסה, אך מעטים מסוגלים או יודעים כיצד לקדם יותר מתוכנית אחת בו זמנית. אנחנו במילוקן שמחים להגיש לך פתרון שיאפשר לך באמצעות אתר אחד ומערכת שיווק אחת לקדם מספר תוכניות ומספר ערוצי הכנסה. מילוקן היא הבית הראשון שלך באינטרנט. אנו נציע לך בעתיד תוכניות בוטיק איכותיות נוספות מבית מילוקן שאת כולן תמשיך לקדם באמצעות מערכת שיווק אחת, קל, פשוט ונוח. במידה וכבר היום אינך פעיל ביותר מתוכנית אחת, הרי שמאוד תאהב את מערכת ה-NPS המתקדמת שלנו, המאפשרת לך לשתף את חברי הצוות הישירים שלך באופן אוטומטי בכל תוכנית אותה בחרת לקדם. כך תוכל לשמור על הנכס היחיד שלך, שהוא הרשת שלך, וליצור הכנסה נוספת בקלות, יעילות, תוך שמירה על אתיקה ארגונית. כמה עולה חבילת השירותים הייחודית שלנו מבית מילוקן? אנחנו במילוקן מאמינים שאתה הלקוח, זכות הקיום שלנו, והמוצר הוא העיקר. לכן, בכל פרמטר שרק תבחר, תגלה שללא קשר להזדמנות העסקית המשולבת בתוכנית, להצעה שלנו פשוט אין מתחרים. במילוקן, אנו לא נגבה ממך $3,820, שהוא מחיר השוק הממוצע רק לחלק מהשירותים שהוצגו לפניך. וגם לא $1,350, שהוא מחיר השוק הנמוך ביותר אותו ניתן למצוא ברשת. גם לא $1,200 ואפילו לא $1,100. בחרנו להציע לך את החבילה שלנו במחיר הנמוך בכ-26% ממחיר השוק הנמוך ביותר, $999 בלבד. ובנוסף, לשפר את ההצעה שלנו בצורה יוצאת דופן, כך שתהנה ממנה למשך 2 במקום 1 שנה. אבל זה עדיין לא הכל. היות ואנו רוצים ובעיקר יכולים לתת לך בכיף הטבות נוספות. נכון שלא היית מתנגד לבונוס המעניק לך גישה בחינם למוצרים שלנו למשך 1 שנה נוספת? תרשה לנו להפתיע אותך ולשלב בהצעה שלנו בונוס מיוחד שתזכור לתמיד. גישה בחינם למוצרים בחבילת הבסיס שלנו למשך 3 שנים נוספות. שמעת נכון, 2 ראשונות בתשלום חד פעמי של $999 וגם בונוס ל3 שנים נוספות.